שלום וברוכים הבאים לפרק של אופן דבר דוד, אנחנו בסרטון חדש של מיינקראפט, ואין לי זמן להסביר, אני חייב למהר, אני חייב להשיג אקספי, אחרת אני אמות. אז אנחנו היום במיינקראפט, שבו אני מאבד רמה כל דקה. מה קורה כמו עכשיו, שאין לי רמות, אז אני הולך למות פשוט עוד דקה. אז אני חייב להשיג רמה אחת לפחות, דחוף, אני לא יודע כמה זמן יש לי. אוקיי, רמה, אני צריך רק להרוג משהו אחד. יהיה לי גם מיטה זה אחלה. עוד כבשה. בואי לפה, מהר. תמותי, אוקיי, היא מתה, אוקיי, יש לי רמה, אוקיי, אני יכול לשרוד עוד דקה. מצוין, אוקיי, אז אני מתחיל פה להוריד עץ, ונראה שבינתיים אני עדיין רמה אחד שזה אחלה, זה אומר שיש לי עדיין זמן, בואו נעשה ככה, יש לי זמן להוריד עוד איזה עץ אחד, בעצם בואו נעשה פיקקס, נהיה לי יותר חשוב, נעשה קצת מקלות, ונתחיל להוריד סטון, נעשה פיקקס כזה יפה, אוקיי, קדימה, מהר, אין לי זמן. וואי, אני בשוק שאני עדיין רמה אחת, כמה זמן עבר? לא עבר דקה עדיין? יכול להיות. ירד לי רמה, הנה. אוקיי, יש לי דקה, אני חייב להשיג עוד רמה אחת. יש לי, בוא נשיג עוד זה. אוקיי, מהר, להשיג חרב. אוקיי, חרב, בום, יש לי חרב. מהר, עוד כבשה. מצטער כבשים, אתם היחידות שבאזור. אני חייב להשיג אקספי דחוף, יש שם עוד כבשה. אוקיי, קדימה, אני עוד שנייה משיג. פה, אוקיי, לא? בואי לפה, אוקיי. אני, עוד משהו, אני חייב להרוג עוד משהו אחד. מהר. כבשה, עוד כבשה, ראיתי פה משהו? לא, עץ. חזיר. אוקיי, תביא לי את ה... אני רמה אחד, אוקיי. וואו, זה מלחיץ. בוא נהרוג עוד כמה, אני רוצה לעלות לפחות, שיהיה לי כמה רמות, שאני אוכל להסתובב בלי לדאוג כל כך הרבה. אוקיי, אני עולה לרמה 2 עכשיו, אני חושב שתכף יורדת לי עוד רמה... הנה, ירדה לי רמה. אוקיי, אז אני רוצה להגיע שוב לרמה 2, שנותן לי 2 דקות שלמות להסתובב. מטורף. חזיר. וואי, קשה ככה לעלות לרמה 2, אני חייב להרוג מפלצות. וואו, אני חייב לחצוב קול, זה יביא לי מלא XP. אוקיי, אני רמה 2, קדימה, יש לי דקה ומשהו. אוי, יש פה גם פרות, וואו. אוקיי, בוא נרוג גם אותם. בתקטנה גם, אני מצטער. זה את או אני. אני חייב להרוג אותה. בואי לפה, אני צריך XP, גם את. טוב, בסדר, מספיק, יש לי הרבה אוכל גם שזה אחלה. אוקיי, אז עכשיו בואו נכין לעצמנו דברים מסטון. איפה הקרפטינג טייבל? אני השארתי אותו פה, הנה, מצוין. אוקיי, יש לי חרב, שוול, בואו נעשה לעצמנו פיקקס יפה, ואני רוצה גם גרזן. ירד לי עוד רמה, אני רמה אחד, אוקיי, יש לי דקה. גרזן, ואני צריך עוד קבלסטון, אני יכול להשיג בלי למות עדיין. אוקיי, המטרה שלי להחזיק בחיים כמה שיותר זמן. אולי אני אגיע לדרקון, אני בספק רב, אבל בואו ננסה. יאללה, דוד ספידרן, קדימה. אני חייב לאכול ככה חי, מזמן לבשל. ואני רוצה עכשיו שנלך ונמצא קול. קול ייתן לנו יתרון מטורף, אנחנו נוכל לשרוד הרבה זמן. יש פה עוד חיות שאני רוצה לרצוח. יש שם ארק כזה יפה. בטוח יש שם קול. שלום כבשים. שלום לך גברת. בוא נעלה עוד רמה. ואני רמה 2, מצוין. אוקיי, יש לי דקה ומשהו. אני ממשיך. יש פה קול. אוקיי, יש לנו קול, חבר'ה, יש קול. ליד לבה, קצת מפחיד, אבל יש קול. אוקיי, בוא ננסה להשיג פה XP. שלום. אין XP. הנה, קצת XP. למה יש פה את הקול? למה? זה לא קול טוב. בוא נחפש קול אחר. יותר אמין. בוא ננסה שמה. קדימה, איפה יש קול? אני צריך גם תנור לבשל וכאלה. אוקיי, יש לנו פה, הכביש. אוקיי, שלום, הכביש. תביא לי את ה-XP. אוקיי, אני רמה 2, מצוין. אוקיי, ככה עושים את זה. עכשיו, קול. למה אין קול פה? למה אין לי קול? בבקשה. יש רק 2 קול, זה עצוב. פה כלבים, אני לא הולך להרוג כלבים. אני לא יודעת כדי כך מרושע. רגע, למה פרות זה בסדר? לא, כלבים יתקפו אותי, אני לא רוצה. אוקיי, ירדה לי עוד רמה, אני רמה 1. אני חייב למצוא את זה מערה, משהו עם פחם, לא יודע. גם לחמם האירון תמיד נותן לי XP, שזה אחלה. אבל אני צריך למצוא אותו, נכון? איפה יש מערה? אני הולך לרדת לאפס רמות. גם התרחקתי מאיפה שאני עושה ספאון, אז אם אני מת, אני צריך להשיג הרבה דברים מחדש. תרנגולת, XP, אוקיי. טיפה XP. דבורה, לא, אני לא רוצה לתקוף דבורה, זה גם יתקוף אותי. מה יש לנו פה? איירון, אוקיי, קול, יש פה קול, בבקשה קול, קול, אוקיי. בוא נעשה לעלות רמה, תעלה אותי רמה, בבקשה קול, תעלה אותי רמה. הוא לא מביא לי אקספי, אוקיי, הנה אקספי. אוקיי, אני רמה אחד, אוקיי, אני יכול לשרוד. אוקיי, יש לנו דקה, בוא ננצל אותה כמו שצריך. תנור, נחמם פה איירון, שנשיג מכאן. זה אחלה מרה, אני שומע כביש גם איפשהו. בוא נכין את האיירון בינתיים, בוא נכין טורצ'ים. אוקיי, איפה יש פה הכביש? אני שומע אותו. איפה? יש פה... וואי, זה אחלה מקור אקספי. איירון. שלום. זה של הכבישים גם, אוקיי. בוא נעשה... הכבישים זה טוב, אני יכול לעמוד פה. למה אתם כולכם עולות למעלה? יש, אני לא אמות. מצאתי צ'יט. אני אקר. אוקיי, בוא ננסה לעלות כמה שיותר רמות. הכבישים, יש פה עוד, אוקיי. בואו לפה, בואו. וואי, זה אחלה. קצת קשה להרוג אותם, אני צריך... בעצם אני יכול לעשות חרב איירון. אני רוצה לעלות, הנה, אני רמה 2, בואו ננסה לעלות לרמה 3.
שיהיה לי יותר זמן, וזה חווה טקספי. אוקיי, רמה 3, יופי, מצוין. וואי, אחלה מקום, אני לא מאמין שמצאתי אותו. בואו ניקח את האיירון הזה גם, אני רוצה לעשות לעצמי שריון בהכל. אנחנו נעשה לעצמנו ציוד. זה אומר שאני לא יכול להתרחק מפה יותר מדי, כי אז אין לי את המקור אקספי הכל כך טוב הזה. אז אנחנו נעשה להשיג פה כמה שיותר רמות. זה יביא לנו הרבה זמן להסתובב בעולם. מדהים שמצאתי ככה ספאונר. אוקיי, בואו נלך לתנור. ותשע איירון, מצוין. בואו נעשה לעצמנו, הנה, ירדה לי עכשיו רמה. נעשה לעצמי חרב ופיקקס. ובואו נוריד עוד איזה עץ. נראה, אני אעשה עוד תנור, אני רוצה לחנן לעצמי אוכל גם. בואו נכין ככה, ובום. קדימה, תביא לי אוכל. ובואו נשבור עוד קול. למה לא? זה עוד אקספי. אקספי חינם. הנה, אני רמה 3 שוב. מצוין. בא לי לעלות לאיזה רמה 5 ככה, שיהיה לי איזה 5 דקות להסתובב חופשי, בלי לדאוג. הנה, עוד קול. ואז אני אוכל ללכת להרוג מפלצות, לחפש דברים. אני רוצה ללכת לנדר. יאללה, אני עולה לרמה 4, ובום, אוקיי, עליתי. תכף אני ארד ל-3 נראה לי. נהיה לי הכבישים זה יותר מהיר. היי, מאיפה אתה הגעת? היי, תביא לי אקספי. תביא לי אקספי! לא, טוב, אני צריך לאכול. מומלט. בינתיים אני רמה 4, אני מבסוט, אני בסדר עם זה. אני צריך עוד איירון. טוב, בוא נכין לעצמנו עוד צ'ס פלייט, וזהו, אני לא יכול. זה הדבר היחיד שאני יכול. אוקיי, איירון. איפה אני מוצא פה עוד איירון? אני צריך ציוד. שלום קריפר, תביא לי את ה-XP שלך. אוי, כאילו אני צריך את ה-XP כדי לחיות, זה קצת מטריד. או, אני רמה 5! היי, תכף אני הולך לרדת לי ל-4. לא, לא, לא למות. אוקיי. אוי, הנה, ירד לי ל-4. אוקיי, אבל אני 4.5, הקריפר הביא לי 4XP. יש פה עוד קול גם. שלום, שלום בנות. הנה עוד XP, אני עוד פעם ל-5, אני עולה ל-5. אופה, אני רמה 5! כן. אף פעם לא הצלחתי כל כך מלהיות רמה 5. תמותי. אוקיי, מה יש לנו פה? חרד, יש פה סדל, אני לוקח את הסדל. יש פה הרבה קול, אני לא יודע לחצוב אותו. אני עולה לרמה 6 עכשיו, תראו. שמעו, זה קל, זהו, אין. בהתחלה זה היה קשה, אבל עכשיו שאני פה. טוב, כל האתגר זה כשנתרחק מכאן. יאללה, יש לי 6 דקות שלמות לשרוד. זה אמור להספיק לי. זה אפילו המון. בוא נכנס לפה עוד אוכל, יש לי מלא קול. מה שכן, אני איירון לא מוצא, אני צריך עוד איירון. הייתי בכל המערה, נראה לי. או, יש פה עוד. או, יש פה את הגלוב הזה. מה אני אעשה איתו? היי, אקסלוט. שלום. צריך להביא להם דגים או משהו, לא? לא עושים יותר מדי. יש פה כזה אינק, גלווינג אינקסק. לא עוזר לי. טוב, אני צריך איירון. נראה לי המערה הזאת, די מצינו אותה. אני הולך לאסוף עכשיו כמה שיותר אקספי, ואני הולך מפה כי אין לי איירון ואני די צריך אותו. אני יוצא פה עם אחלה אוכל. אחלה מערה. אוקיי, שבת התנור. יאללה, בוא נלך לאסוף ככה קצת אקספי לפני שנלך. למרות שאני כבר 5, אבל בוא ניקח עוד איזה 2. זה לא יזיק לי. או, שלום, גם אתה רוצה להביא לי אקספי? אין לי בעיה. אני ירדתי רמה ועליתי עוד פעם ל-5. טוב, מבחינתי זה בסדר. אוי, תנו לי את האקספי. אוי. אוקיי, אני רמה 6, אני רוצה עוד 1 בבקשה. אני אעשה עם כל הסטרינג בעיניים האלה שקיבלתי. טוב, בוא נחצוב קול, כי לא עושים ספאון הכבישים. נראה לי הופיע כביש. שלום. אוקיי, אני רמה 7, יאללה, הלכתי מפה, הייתי כאן להתראות, תודה רבה לכולכם. איי, איי, אני הולך לחפש מערה אחרת יותר טובה. לילה בחוץ, אוקיי, יש לי רק צ'סטפליט, אני חייב להיזהר. אני קצת אובדני לפעמים, אני קופץ על קריפרים, חייב לחבק אותם, זה ביתי. אוקיי, אני צריך למצוא עוד מערה. יש פה כזה, זה נדיר, אתה לא פוגע בי, שיט, הוא פגע בי. לא, לא, קריפר, אוקיי, סקתי אקספי. גם אתה רוצה להביא לי אקספי? אין לי בעיה, לא, הוא התפוצץ. אני מחפש מערה כרגע, מערה. אני צריך עוד איירון, לא לראות עליי, לא, ירה עליי. אני רמה 7 עוד פעם, אוקיי. טוב, או שירוג אותי החוסר אקספי, או שירוג אותי עם פלצות. אחד מהשתיים. בוא נברח מכאן. אני מקווה שאני לא חוזר, אני לא יודע מאיפה באתי. מה זה, מה קורה פה? למה הכל שבור? מערה? איירון, 1. וואו, מלא. אני צריך קצת, ירד לי רמה? כן, ירד לי רמה. היי, לך מפה. אני אעשה קצת קבלסטון שיהיה לי, ואני ממשיך ללכת. קדימה, אנחנו מחפשים מערה. מה יש לנו פה? כלום. יפה. מערה, אוקיי, לא כלום. סליחה, לא אמרתי שום דבר. לא אמרתי כלום. יש פה הרבה קול, יש פה עכביש. איירון. יופי. זה נראה שזה יורד נמוך, אולי לגובה של דיימונד. בוא נראה. לוקח את זה. שלום. לא. תודה רבה. הנה עוד איירון. אוקיי, מצוין. אז בוא נחיים את זה כבר פה. יש לי עוד 5 דקות לשרוד. אני חושב שזה מספיק. נחיים ככה חצי. ואני מתוח שיש פה עוד איירון איפשהו. בעצם אני רוצה, אני אקח קצת קול. אני רוצה עוד טורצ'ים. עכשיו כן, יאללה. בוא נראה. איירון. זה אני, זה דוד. הנה אתה, איירון שלי. זה עדיין לא מספיק לפול ארמור איירון. הנה, יש לי פה עוד. נהיה לי זה יספיק לי. אני לוקח את זה וזהו. אני מקווה שאני יודע לחזור. זה קצת, לא זוכר מאיפה באתי. הנה מפה. יש לי 4 דקות. תאמת, ממש קל לי להשיג עכשיו רמה. אני בסוף כזה של הרמה 4. תאמת, אני יכול לחצוב את זה ו... לא, את זה. יופי, רמה 5. יופי, יש לי 5 דקות. מצוין. תמיד עדיף שיהיה זמן ספר. אוקיי, בוא נסחם פה את האיירון ופה את האיירון. אוקיי, מה אני אכין לעצמי עכשיו? מכנס, יאללה. יש לי מכנס בצ'ספלייט, נשאר לי רק אסדה בנעליים וזהו.
אוקיי, הולך לי טוב, הולך לי מצוין. עכשיו אני צריך בעצם למצוא דיימונס בשביל לחצוב אובסידיאן, אז אני מניח שזה מערה טובה לזה. זאת בהחלט מערה גדולה. וכסדה, ונעליים. בום, זהו, יאללה. אני ארמור מלא, אני יכול להסתובב. בוא נלך לחפש דיימונס, קדימה. אז המערה הזאת נראית טוב, נראה שממשיך להרבה כיוונים. אני רק צריך לבדוק מאיפה יורדת לגובה של דיימון. יש פה ירידה נחמדה, מה זה? שלום. זה יורד לשום דבר, נכון? כן, כמובן שזה יורד לכלום. איזה מזל חרה. טוב, יאללה, בוא במקום אחר. אולי מפה. וזה גם יורד לכלום. אז אולי זה לא מערה כזאת טובה כמו שחשבתי. זהו, זה כל המערה. שתי מקומות שמובילים לשום מקום, ו... טוב, אז אני מניח שאני אצא. אין פה כלום, איזה בסה. איזה גובה, אני גובה 43. אז אולי אני ארד לאיפה שהייתי ואני אעשה משם סטריף מיינינג. אולי אני אגיע לעוד מערה, זה גם יכול להיות נחמד. אני רק לא זוכר איפה הירידה שראינו עם המים. או, הנה, פה, אוקיי. אנחנו פה בגובה 40, 39, אוקיי, זה לא כזה יותר נמוך מאיפה שהיינו קודם. אבל יאללה, אני מאמין שזה אזור טוב, בוא נחצוב למטה. אנחנו מחפשים איזה מערה או משהו. נו מה, גובה 26, איפה הדיימונד? איפה המערה? תביאו לי משהו. טוב, לא יודע, אני בגובה 10. מה זה, זה האבן המוזרה הזאת. נמצא פה דיימונד בכלל? מה זה פה? מה? אין לי רמות? מה? מתי זה קרה? מהר? אני חייב רמות. אני יכול לחמם... אוקיי, רגע, בוא נעשה... אני רק צריך טיפה אקספי. בוא נחמם את האיירון הזה, ו... אין לי זמן לעלות, אני לא יודע אם יש שם קול בכלל. אוקיי, מהר, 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 תתחמם, נו, מהר! מהר! אני חייב עוד אקספי. אוקיי, עליתי... לא, שיט, לא עליתי רמה! מהר! לברוח! לברוח מפה! אני לא אגיע בזמן. איפה יש פה קול? אני חייב קול או משהו. מהר, נו, תן לה לצאת מפה! תן לה לצאת! אני בחוץ. אני יוצא. אני משיג. לחסום. לא, המים! אני משיג קול. אני משיג, לא, אני כל כך קלמזי. קול, קול, אוקיי. לא, באתי לחצוב את זה. לא, זה היה בדיוק מולי, כל הדברים שלי. טוב, לא הצלחתי להביס את הדאטה פק. איזה בסה. אוקיי, טוב, מקווה שנהנתם, ונתראה בפרק הבא, יאללה ביי.